שלום לכם. השנה לא עשיתי משנה. למה? כי א', היה רק 15% מהכמות הרגילה, ב', היה חורף גרוע, ג', הפרי היה גרוע, ד', יקר אימים, 60 למעלה מ-60 שקל קילו לעומת 35. הנה ככה בתם הזאת, כתבתי אתמול תפוסיני. מה שאני אעשה, אני אצוק עליו מים רותחים, על מנת שטיפה יתרכך, אלה כמובן פגמים שלא יהיו, ונכין, בתקווה שיצליח, ליקר תפוסיני לעבודה. זהו. ניתן לזה כמה דקות, כי אני לא רוצה למצות אותו לתוך המים, כי אני לא עושה שריה עם מים אלא עם סוכר. יש לי כאן ציצנת גדולה, צריך לחטא אותה. אוקיי, כל המצים, את הזכוכית. אני לא אצוק מים רותחים פנימה כזה, היא תתפוצץ לדעתי. לא קראתי בשום מקום שהיא חסינת חום ישיר. מה שאני עושה, אני שם את זה הפוך על הזרבובית של הקומקום, העדים יעשו את עבודתם נאמנה. וכמו שיש לי כבר ניסיון עם זה, זה אומר שזה יעבוד טוב. יאללה. כן, אני מצליח להריח, לא מצליח, אלא יש ניחוח של האתר, וזה אומר שמהר מהר לשטוף. זהו, זה לוהט. נשים את זה כך, אני לא סוגר כמובן, כן, שלא יתבצר לחץ, אבל ניתן לזה לעמוד כך, וזה מצוין, כן, מאוד חם. מה שאני עושה עכשיו, אני חורץ, אבל לא חותך לשניים. כן, ממש רך עכשיו. כן, כמו שכובשים לימון, בדיוק. יש לי פה פגם, אני אסתכל פנימה, אני רואה שהוא פגום לגמרי, זה אומר שמה שפגום כולו הולך לפח. אני כבר שופך סוכר, שהמיצים שינגרו מהתפוזון כבר יתמעו בתוך הסוכר. המשקל היה 2.8 קילו, לכן אני צריך לשים, נניח, לא נניח, אלא בדיוק אותו משקל סוכר, נשים 2 קילו ונראה האם זה מכסה היטב את התפוזונים או לא. סיימתי לחרוץ את התפוסיני, הפחת פה נורא נורא גדול, 350 גרם, ולכן מה-2,800, 350 נניח, בסדר, 350, לא משנה. אז אני צריך בערך 2 קילו סוכר, קילו אחד שמתי, נשים עוד קילו, נרבב את זה ביחד ונעביר את זה לצנצנת. זהו. עכשיו, בדינות. נרבב את הכל ביחד. זהו. כן, כל כלי שלוקחים ליד ורוצים להשתמש בו, כאשר יש לנו משהו מחוטה, חייב הרתחה במים. כנ"ל שאני מסנן מסיר לסיר, ויש לי מסננות, לא משנה אם זה מתכת או שזה ניילון, הכל חייב לעבור חיתול. שקט שם. ננער קצת את הצנצנת, שיתיישב, כי לא יישאר לי מקום. זהו.
כשאתם משתמשים בחומרים מנוגדים, גם ניכרה, כן. חומרים מנוגדים, כמו מלח וסוכר, ונמצאים בקרבת מקום אחד לשני, תואיל בטובכם לסלק את אחד מהם הצידה, כי גם תחרויות שנערכו פה בארץ וגם בחוץ לארץ, לא פעם קורה שמלחץ העבודה וקוצר זמן, מתבלבלים, לוקחים את המנוגד, וברוך לא קטן. אוקיי, זה הסוכר שנשאר לי, מצוין, יחסה מלמעלה. עכשיו אני סוגר עם, כמובן עם המכסה, ושם כיסוי כהה. למה? כדי שהשמש לא תגרום לזה לתסיסת יתר. אני מניח את הצנצנת בתוך קערת פלסטיק, על מנת שאם והיה ויש לחץ כתוצאה מהגזים שנוצרים מהתסיסה, שלא יתחיל לזלוג לי מסביב. ועוד דבר, אני יוצק מים. למה? חס וחלילה שלא יתפתחו נמלים או שיופיעו נמלים, שלא יהיה להם לאן ללכת. טוב, יש לו מכסה נחמד. נראה לי שיש משהו יותר טוב מאשר לשים מים, לתפוס נמלים, שמן. זהו. ככה. טאפו סיני, 25 ל-11 ל-21. יפה. זהו, יצאנו לדרך. נעשה בדיקה, אנחנו ב-25, או מיליתי ב-25, היום אנחנו ב-28, וכבר יש נוזלים. יוצא מן הכלל. נהפוך אותו, נוריד את הסוכר למטה ונערבב היטב. עברו שבועיים מאז שהשריתי את הטפוסיני בתוך הסוכר. יש די הרבה נוזלים, אבל אין סיכוי שאני מקבל פה טעם אלכוהולי, כי בטפוס סיני אין כמעט סוכרים. ממשיכים להריח אותו כטפוס סיני, אבל הנוזלים הם כמובן מתאימים לי, כי מה שאני אעשה עכשיו, אני פשוט אוסיף לו וודקה. וודקה מאוד איכותית. 40% זה הוודקה. זה כבר למוסס את שארית הסוכר מלמטה. וכמובן לתת לזה טעם אלכוהולי. חיטטתי את המחל במים רותחים. עכשיו נוכל לבחוש עד התחתית. ניתן לו עכשיו ניעור רציני. זהו, בחזרה לאפסון. עבר חודש, יותר מחודש, מה שהכנתי את החמודים האלה, אנחנו נשרת אותם. אני רוצה לראות איך הם נראים מבפנים. המקרחיים, כן, חיטטתי אותם במים רותחים. אמרתי? לא, לא, לא משנה.
לאורך. מה אתה מתיז עליי? נטעם את זה. טוב. עדיין מאוד קשה. טעים להפליט. לדעתי אחרי זה לעשות מזה ריבה. השיקול שלי, לחתוך את כולם לארבע ולהחזיר אותם בחזרה. זה מה שעשה. טוב, אנחנו חודש וחצי אחרי. אחרי ההתחלה כמובן. והגיע הזמן לטעום גם וגם. כן, מחוטה במים רותחים. נהדר. וצריך איזה תפוז אחד או שניים. שלושה. זהו. אפשר לחגוג. נספר לכם איך היה. אויש, כואב, כל טוב, ביי, תהנו מהחיים.